שלום לכולם, כאן דבי, ברוכים הבאים לוידאו שלי. היום אני מתארחת באולם תצוגה של ונטורה לייט אצל מנואל, והוא הולך להסביר לנו איזה סוגים של מנורות קיימות בשוק. ואז שלום, אתה יכול להציג את עצמך וככה להסביר לנו קצת. אוקיי, שלום, בוקר טוב לכולם. אני מנואל ונטורה, הרקע שלי הוא הנדסה, והיום אני אתמקד בסוגי נורות הקיימות בשוק וסקירה קטנה של הדוגמאות, ואז נבין מה היתרונות, מתי נשתמש בסוג כזה, מתי בסוג כזה. אז הנה המנורה הראשונה. אנחנו רואים מנורת להט, היא מנורה הכי ותיקה, יש פה בפנים חוט להט שמקבל חשמל והנורה דולקת, והיא בעצם טכנולוגיה הכי פרימיטיבית וישנה, אבל מאוד מאוד יעילה בסופו של דבר. זאת נורת בעירה. אנחנו עוברים לסוג אחר של נורה. זאת נורה מסוג הפלורסנט, שעם השנים היא עברה כל מיני שדרוגים ושינויים, ואנשים אמרו אי אפשר לעבוד עם הנורה הזאת כל כך ארוכה, אז אמרו אנחנו נקפל אותה לשתיים, והנה קיפלו אותה לשתיים, קיבלו מנורה יותר קצרה. ואחר כך אמרו נקפל אותה לארבע, והנה הגיעו לנורה פלורסנטית קומפקטית, מה שהיום קוראים נורה חסכונית. בנורות האלה יש בפנים כספית, והן גם בסופו של דבר מאוד מזיקות לבריאות, כי נפלט מפה גם כן גזים. בזמן שהיא עובדת יש בפנים חומר זרחני, שאם הנורה נופלת בזמן שהיא פועלת היא גורמת לקביעה רצינית, ומומלץ, מי שאומנם היא חסכונית, אבל היא גם כן מאוד מסוכנת. אז מה הפתרון? הפתרון הוא כמובן מה שהמציאו היום, שזה נורת לד. היא אומנם נראית כמו הנורות הרגילות, אבל בפנים יש לנו את הדבר הזה, את הדיודות הקטנות האלה שמורכבות פה מתחת הכיפה הזאת, ובעצם זאת הטכנולוגיה, זו המילה האחרונה שיש לנו בשוק, והיא באה בכל מיני עיצובים, בכל מיני צורות. הנה עוד דוגמה, ועוד כמה וכמה דוגמאות אנחנו נראה בהמשך. זהו, אז אם יש לכם שאלות. כן, אני אשמח לדעת, אז אם אני קונה מנורה כזאת, אני יכולה להלביש אותה על המנורות הקיימות שלי בבית, במקום המנורת ליבון? נכון, בדיוק, כך זה עובד, אותה הברגה, אותו מתח, והכי חשוב, אין לזה תחזוקה. 3 שנים אחריות על כל המוצרים האלו מלד, וזאת יש לה 2,000 שעות עבודה, וזאת עד 50,000 שעות עבודה. וזה בעצם החיסכון הגדול, גם תחזוקה וגם חיסכון בחשמל. אז בעצם, אם אני לא טועה, יש גם הבדל בטמפרטורה בין שני הסוגים האלה, נכון? נכון. אנחנו תכף נדגים את המדידת טמפרטורה של נורת להט ושל נורת לד. אתם תראו הפרשים עצומים בטמפרטורה. המנורת לד עובדת בטמפרטורת עבודה של כ-30 מעלות, זאת היא עובדת של עד 200 מעלות. שזה אומר שיש חיסכון בחשמל אדיר פה. נכון, יש חיסכון עצום. אין ספק שהכיוון הוא ללכת כל הזמן לכיוון של נורות לד ושל פתרונות חוסכי אנרגיה. אז אנחנו חוסכים בכל המרכיבים הנוספים, זאת אומרת אם זה מזגן, אם זה... כי בעצם אם יש לי מנורת מעל שולחן אוכל והיא מחממת, אז אני אצטרך להדליק את המזגן כי חם לי. נכון. במקרה של זה, אז לא, כי יהיה לי נעים, ואז אני אחסוך גם את החשמל של המזגן בעצם. נכון, אז כל הסביבה okay. בעצם, כל השרשרת... אז זה בעצם פתרון מאוד ירוק. נכון, מאוד ירוק ומאוד חסכוני, וזהו. אוקיי, אז בוא נמדוד ונראה אם זה אמת מה שאתה אומר. בסדר גמור. הנה אנחנו רואים שוב מספר סוגי נורות. מספר 28 זאת נורת להט, והיא בעצם הנורה שאנחנו הולכים למדוד הרגע. אנחנו נדליק אותה, והנה אנחנו נראה את הטמפרטורה שהיא עובדת בה. זאת מדידה של נורת לד. כפי שאתם רואים פה, אנחנו נושקים ל-30 מעלות,
וזה בעצם החיסכון העצום שבין נורות לד לבין נורות ליבון. אז תודה רבה, היה מאוד מעניין, השכלנו. אז אם אהבתם את הוידאו, תעשו לנו לייק פה למטה, תעבירו אותו לחברים שלכם. אם תרצו עוד מידע ממנואל, ייכנסו באתר שלו, הכתובת מופיעה פה למטה. ואם אין לכם עדיין את המדריך לבית יוקרתי, בריא וחסכוני, ייכנסו לאתר שלי וקבלו אותו בחינם. אבל זה לא נגמר. בוידאו הבא, ממש פה למטה, אנחנו נראה לכם יישומים מהעולם של העיצוב, דברים מדהימים שאפשר לעצב עם מנורות לדים. אז תשארו איתנו. ביי!